שלום לכולם, אנחנו עושים תרגיל 45 בעמוד 546. בואו נתחיל. בכד יש 6 כדורים לבנים ו4 כדורים שחורים. מוציאים מהכד באקראי 3 כדורים ללא החזרה. אוקיי? זה חשוב שאנחנו לא מחזירים את הכדורים. חשב את ההסתברות ככה וככה וככה. אז ראשון, אנחנו נבנה את הדיאגרמת עץ שלנו עם כדורים לבנים ושחורים. אז נעשה את זה ככה, לבנים, כדורים לבנים ושחורים. ויש פה את הכד. כמה כדורים יש לנו? יש לנו 6 כדורים לבנים ו6 כדורים שחורים. אוקיי, אז בסך הכל כמה כדורים יש לנו? 10. 10 כדורים. אז הכל יהיה חלקי 10. אז מה ההסתברות שאנחנו מוציאים מהכד באקראי כדור לבן? ההסתברות היא, לבנים, ההסתברות היא 6 חלקי 10. מאיפה ה-10 במכנה שלי? 10 זה הסך הכל, כן? וכמה, מה ההסתברות שאני מוציאה באקראי כדור שחור? 4 מתוך 10. זה ההוצאה הראשונה. הוצאה מספר 1. עכשיו, יש לי את ההוצאה מספר שני. כמה כדורים יש בסך הכל עכשיו בכד? אנחנו לא החזירו את הכדור. אז יש לנו רק 9, אז המכנה עכשיו היא 9 חלקי 9. בואו נגיד שלקחנו פה כדור לבן. ועכשיו, אני אמרתי, אנחנו כותבים אותו דברים פה. לבן שחור, לבן שחור. אוקיי? וזו ההוצאה השנייה. הוצאה מספר 2. אוקיי? מהי ההסתברות? שאנחנו עוד פעם לוקחים, עוד פעם מוציאים כדור לבן. ההסתברות תהיה 5 מתוך 9. למה? כי כבר לקחנו כדור אחד שזה לבן. כאילו, מה נשאר לנו? רק 5 כדורים שהם בצבע לבן. אבל כמה כדורים שהם בצבע שחור נשאר לנו? יש לנו את 4 שהיה לנו בתחילה. יש פה 4. נגיד, פה יש לנו פה את החלקי 9 וחלקי 9. אם לקחנו משהו שזה שחור, כדור שחור, כמה לבנים, כמה כדורים יש פה? כמה כדורים לבנים יש פה? יש עדיין 6. יש עדיין 6 כדורים שהם בצבע לבן, כי לא לקחנו שום כדור שהוא בצבע לבן. אבל אם לקחנו בהוצאה הראשונה משהו שחור, כמה כדורים יש בכד שהם בצבע שחור? יש רק 3. אוקיי? נעשה את אותו דבר להוצאה השלישית. אוקיי? הוצאה מספר 3. אני אכתוב עוד פעם את המילים באותו סדר. לבן, שחור, לבן, שחור, לבן, שחור, לבן, שחור. אוקיי. ועכשיו, מה יהיה המכנה שלי? 8, נכון, כן? כי אנחנו כבר הוצאנו 2 כדורים. אז יש לנו רק 8 כדורים נשארים בכד. אז נתחיל פה. כמה כדורים? אם לקחנו פה לבן ופה לבן גם כן, כמה כדורים לבנים יש בכד? יש רק 4. אם לקחנו פה לבן ואז לקחנו פה לבן ועכשיו אנחנו לוקחים משהו שזה שחור, כמה כדורים שהם שחורים יש? יש 4. מה שהיה בהתחלה, כי לא לקחנו שום כדור שחור.
אוקיי, עוד פעם. אם לקחנו משהו לבן ועכשיו לקחנו משהו שחור, כמה לבנים וכמה שחורים יש, אם אנחנו רוצים להוציא כדור לבן או חצי שחור. נכון, יש 5 כדורים בצבע לבן, כי לקחנו פה רק כדור אחד שזה בצבע לבן, או יש פה 3 כדורים שהם בצבע שחור. נעבור לפה. אם לקחנו פה משהו שחור, ובהוצאה השנייה לקחנו כדור שהוא לבן, מה ההסתברות שאנחנו עכשיו מוציאים כדור שגם לבן? אוקיי, המכנה הוא 8, כי יש רק 8 כדורים בכד, ויש מה שנשאר, יש 5 כדורים שהם לבנים שנשאר, וגם כן יש 3 כדורים שהם שחורים שנשאר, כי לקחנו פה משהו שחור, ואז לקחנו משהו פה שזה לבן. אותו דבר פה, לקחנו פה שחור ופה שחור. כמה שחורים, נתחיל עם זה, כמה כדורים שחורים יש? יש רק 2 שנשאר לנו. אוקיי. וכמה לבנים יש? יש מה שיש בהתחלה שזה 6. אני רוצה שאתם תראו ש4 ועוד 4 שווה ל8, 5 ועוד 3 שווה ל8, 5 ועוד 3 שווה ל8, 6 ועוד 2 שווה ל8. גם כן 3 ועוד 6 שווה ל9, 4 ועוד 5 שווה ל9, ו4 ו6 שווה ל10. אוקיי? זה חשוב לדעת. יאללה. לשאלה שלנו. מה ההסתברות? א', ששני הכדורים הראשונים שהוציאו הם לבנים, והשישה הוא שחור. לבנים, בסדר. אוקיי? אז ששני הכדורים הראשונים שהוציאו הם לבנים, אז יש לנו 6 חלקי 10, שזה ההוצאה הראשונה, כפול, הם רוצים ששני הכדורים הראשונים הוציאו הם לבנים, אז כפול 5 חלקי 9, כפול 4 חלקי 8. מאיפה זה מגיע? אוקיי? 6 חלקי 10, לבן. 5 חלקי 9, גם לבן. אבל עכשיו שחור, 4 חלקי 8. ועושים כפל, כן? אנחנו יודעים למה עושים כפל, למדנו את זה, והתשובה היא 1 חלקי 6, שישית. אוקיי, נעבור לסעיף ב'. בדיוק אחד משלושת הכדורים שהוציאו הוא לבן. אז יש לנו רק 3 אופציות לב'. אוקיי? מה יש לנו? רק רגע, אני אעשה ככה. יש לנו את האופציה שהכדור הראשון הוא לבן, והכדור השני והשלישי הם שניהם שחורים. כן? יש לנו לבן, שחור, שחור. יש לנו את האופציה שיש שחור, לבן, שחור. או את האופציה שחור, שחור, לבן. אז אני חייבת למצוא את ההסתברות של כל 3 אלה, ואז מה לעשות? איזו פעולה? לעשות חיבור. כן, נכון. אז נעשה ככה. מה זה? זה 6 חלקי 10, כפול 4 חלקי 9, כפול 3 חלקי 8. ההסתברות שיש לנו שחור, לבן, שחור, זה 4 חלקי 10, כפול 6 חלקי 9, כפול 3 חלקי 8. וההסתברות שיש לנו שחור, שחור, ואז לבן זה 4 חלקי 10, כפול 3 חלקי 9, כפול 6 חלקי 8. אוקיי, אז אני שמה את זה במחשבון שלי, ואז אני עושה חיבור, אני מוסיפה את כל התשובות, ובסוף מה שיש לנו זה 0.3 או 3 חלקי 10. אוקיי? בסדר. זו סעיף ב'. ג',
ג' שואל שהכדור השלישי שיוצא הוא שחור. אוקיי? אז מה ההסתברות שהוא שחור? אז כמה מסלולים יש לנו אם הכדור השלישי הוא שחור? 4. יש לבן, לבן שחור, לבן שחור שחור, שחור לבן שחור, ושחור שחור שחור. אז אני חייבת למצוא את כל ההסתברויות האלה ולהוסיף אותם. אז נתחיל. 4 חלקי 10 כפול 3 חלקי 9 כפול 2 חלקי 8. 4 חלקי 10 כפול 6 חלקי 9 כפול 3 חלקי 8. 6 חלקי 10 כפול 4 חלקי 9 כפול 3 חלקי 8, סליחה. ו6 חלקי 10 כפול 5 חלקי 9 כפול 4 חלקי 8. אוקיי? אלו הן האופציות. שחור, שחור, שחור. שחור, לבן, שחור. לבן, שחור, שחור. ולבן, לבן, שחור. אז מה אני אעשה? אני מציבה את זה במחשבון, אני שם את זה במחשבון, ובסוף יצא לי 0.4 או 2 חלקי 5. אוקיי? בסדר. נעבור לסעיף ד' ונסיים. שכל הכדורים יהיה אותו צבע. או יש לנו שחור, שחור, שחור. 4 חלקי 10 כפול 3 חלקי 9 כפול 2 חלקי 8. או יש לנו שכל הכדורים הם בצבע לבן. 6 חלקי 10 כפול 5 חלקי 9 כפול 4 חלקי 8. אז אני שמה את זה במחשבון, ויצא לי 0.2 או 5. אני מקווה שזה יעזור, אני מקווה שזה עוזר לכם.